זה היום אופק בא והולך להראות לכם איך הוא מקבל את הדמות החדשה זאתי. אני לא, זה קשוח, למה? כי זה דמות חדשה ברמות, צריך להיות טוב, ותראו איזה קסם הולך להיות. לא, זה למה יש לי אחד, בגלל הבנתם. 15. מה 15? וספייק, תנו לי לקחת את ספייק. מכונת עוגיות. זה ריקו. שלום שחקן. לא! התפלה לי קול. למה זה כל הזמן מבלבל אותי? טוב, אין בעיה. בוא נתחיל. אין להם את השחקן החדש, לא ברור למה. לא, זה לא בגלל איך אני מת עליו. סופר. לייב מלא טובים באוויר. זה היה טוב. אח שלי בוא, אני רוצה לך. בוא נקווה. קול, תעזור לי. יופי קול. כמעט מהמטורף מה שקרה על אפס. לא, די, מה שקרה על אפס? למה שחקן? אומייגאד, איזה כאוס. רואה איזה כאוס עשיתי לה. זה ממש כאוס. יאללה, איך שחקן? לא ברור איזה שחקן פשוט. הם לכו לי. לא, אני בורח. אני בסרטון, זה לא מפריע. סתם צוחק, סתם. לא, מה אתם עושים? איזה כיף שנקרא מסך, לא ברור למה, אבל כמובן שלא ברור. ששינת קפץ. עכשיו לא, כפלו אותך. בוא נקפל אותה מהר, קפוץ. לא, מי עשה את זה? בלרינה מסתובבת דיינמייק. וואלה, הבוסים דפקה את זה נגד אולטימט. לא, תברח שחקן. וואו, פיצוץ אח שלי, לי. וניצחנו. מגיע לך מה שלך.